ביום שבת האחרונה, שלום קיטל ראיין ברדיו הציבורי את קובי ריכטר. קובי ריכטר הוא, אני יודע, הוא ממובילי דרכנו, מימן אותם וכו', הוא שחקן משמעותי במחאה, וקיטל מראיין אותו. אני רוצה שתקשיב לדברים הבאים, בבקשה. אני בעד מלחמה נחושה, עיקשת ובלתי מתפשרת, עד שנסלק את הנגע הזה טוטלית, משום שהאיום מבפנים בעיניי גדול בהרבה. הדבר הזה ייגמר בניצחון שלנו ללא שום ספק. מה ששונה בין ישראל לבין דמוקרטיות אחרות שהפכו למשטרים אוטוקרטיים, אם אתה רוצה לקרוא להם דיקטטורים, כי שבמקרה שלנו, שאין לו אח ורע במדינות אחרות, הכוח הביטחוני הוא אנחנו, המוחים, והכוח הכלכלי הוא אנחנו. אנחנו הכלכלה ואנחנו הביטחון של המדינה, לא הממשלה. אין שום דרך בעולם שהם מנצחים אותנו. לקראת סוף השנה יתברר עם הורדת הרייטינג שלנו על ידי סוכניות הדירוג, שהריבית בארץ עולה באחוז וחצי או שניים, שאין הכנסות למדינה שיפרנסו אותה, ובין הכלכלה הכושלת הזאת לביטחון ההולך ונשחק, אין דרך שהממשלה הזאת ממשיכה על ידי מצביעיה היום, שהם יהיו הנפגעים הראשונים. שהם יהיו הנפגעים הראשונים, אנחנו הכלכלה, אנחנו הביטחון, אנחנו הכל, ואתם זבל קטן, אתם בשר התותחים. אתה יודע מה זה גורם לי? אתה יודע מה זה גורם לי? שאני רואה בן אדם כזה? אני שכל החיים בימין, אני רוצה להיות, אני רוצה מהפכה, אני רוצה לקרוא לך ולדמיר איליץ' לנין, ושנצא ונעלים להם את הריחוק. תגידי, מה זה? אז זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים את זה, אבל תראה, אבל תסתכל, הדמוקרטורים האלה זה האליטה שהחליטה למחוץ את החלשים. הם פשוט אומרים את זה. אתה יודע, וזה לא, זה, פשוט הם לא אומרים את זה כלפי חוץ. אני לא יודע מה הביא את ריכטר לחשוב שהוא מדבר בשיחה פרטית, אבל אותו דבר קרה למשה רדמן, אתה יודע, מסתכלים מלמעלה מהמממנים ועד למטה אל חיילי השדה. הוא התראיין בכלכליסט, ושם שאלו אותו, הוא אמר, אנחנו פילטים את הממשלה, שאלו אותו, אתה בדמוקרטיה, איך תפיל את הממשלה? הבחירות לא נראות באופק. הוא אמר, פשוט מאוד, אנחנו נוציא את הכסף מהבורסה, והריבית תעלה, ואנשים לא יוכלו לשלם את המשכנתא, יחנקו, ולא יהיה להם כסף ללכת למכולת, וככה נפיל את הממשלה. זאת אומרת, יש פה, והמצחיק הוא ששאלו אותו, כי הוא המציא את המצעד דגלים על ירושלים, שאלו אותו מאיפה הוא למד את זה, הוא אמר, למדתי את זה מניקול פשניאן, ראש ממשלת ארמניה, שעשה מצעד מחאה. הוא אמר, רק שם זה היה המעמדות העניים נגד העשירים, פה זה האליטה נגד הממשלה. פה יושב מיליונר, מולטי מיליונר, כמו קובי ריכטר. והוא יחנוק את העניים, והוא יחנוק את העניים, זה מה שהוא אומר. זה התוכנית שלו, הראל. זה התוכנית של האליטה הזאת. כי אף לי הפקק שאני שומע את זה. אתה יודע, מכל הדברים אף לי הפקק. אף לי, אני אומר לך אמיתי, הדברים האלה, אבל אתה יודע, אנחנו צריכים לנשום עמוק וכו'. זה תועבה. אנחנו רק צריכים לא לטעות במידת הרצינות שלהם. עכשיו תחבר את קובי ריכטר למה שראית קודם, שני ורולניק ויאיה פינק ושאר הליברלים. אז למה המחנה שלנו ישן בעמידה? כאילו, ישנים כאילו חוזרים. הרי השלב הבא זה באמת, זה מחנות לחינוך מחדש. יקחו אותך, יקחו אותי. תשמע את השיח, תשמע את השיח. הם רוצים כאלה, הם אומרים. כמה פעמים אימו עליך בטוויטר, שכשאנחנו נגיע לשלטון, אנחנו נעמיד במשפט גם את עוזריהם. אתה יודע, הצלצול הזה של המילה ועוזריהם מתירים את דמנו בכל מיני דרכים. עכשיו אתה יודע, ישראל זה מקום קטן, לא בטוח שהם יצליחו מהתוכניות האלה. אני רק בטוח שאם תהיה להם האפשרות לרולניקים, זה מה שהם יעשו. הם רק לא מבינים שהמגבניקים, היסמניקים, השוטרים הכחולים, החיילים ביבשה, גם מתעצבנים כשהם רואים אותם מדברים ככה. הם לא, אני לא חושב שהם ילכו איתם, ולכן הם לא יכולים לעשות. אם הם היו יכולים לעשות באמת הפיכה צבאית עד הסוף, הם היו עושים. יש להם רק גנרלים, הרבה פנסיות תקציב ביות, צריך לומר, כל הכסף של מדינת ישראל הולך לכיסים השמנים שלהם, אבל אין להם את החיילים הפשוטים. זה המזל שלנו. זה המזל שלנו בינתיים. בואו נעבור הלאה.